בשיעור הזה נעסוק בשלב הראשון של המיסטיקה היהודית, ספרות ההיכלות, שהיא קשורה בצורה מורכבת גם בזמן וגם ביחס לספרות חז"ל. ספרות ההיכלות זה ספרות ענפה, שיש בה טקסטים שונים, יש בה טקסט שנקרא היכלות רבתי, היכלות זוטרתי, ספר שיעור קומה, חיבורים אחרים. יש כמה דברים שאנחנו לא יודעים עליה. אנחנו לא יודעים מי כתב אותה. היא מיוחסת לרבי עקיבא, לרבי ישמעאל, אבל אין שום סיבה אמיתית או מהותית לקחת את הייחוס הזה כפשוטו. אנחנו גם לא יודעים מתי היא נכתבה. יש ויכוחים לא מעטים בין החוקרים של הספרות הזאת, האם המקדימים אותה למאה השנייה, למאה השלישית, המאחרים אותה למאה השישית, לשביעית. אנחנו יכולים להגיד את הדבר הבא מבחינת תאריכים. היות והיא מצוטטת במדרשים מאוחרים כבר, או ניכרים ההשפעות של הספרות הזאת בטקסטים מאוחרים יחסית, במדרשים מאוחרים של המאה השביעית, של המאה השישית, אז יש לנו גג מסוים. אנחנו יכולים להגיד שהספרות הזאת ודאי התחברה לפני המאות האלה. קשה לנו לעמוד על התאריך המדויק שלה, קשה לנו לעמוד גם על החוגים שכתבו אותה. אנחנו יודעים הרבה על הרעיונות שנמצאים בה, וכמובן בהם נעסוק בעיקר. יש עוד נושא שהחוקרים מתלבטים לגבי הספרות הזאת, שהיא כמובן, כאמור, מציעה איזו פריצה חדשה, רעיונות חדשים לתוך המחשבה היהודית, שהיו להם גם גלגולים מאוחרים. שאלה נוספת שהחוקרים מעלים, זה מה היחס בינה לבין ספרות חז"ל. לכאורה היא נכתבת במקביל, אולי קצת מאוחר, והשאלה של היחס שלה לספרות חז"ל מתמקדת בנקודת אחיזה מעניינת בתוך ספרות חז"ל, שכדאי לעמוד עליה לפני שנכנסים לדיון בספרות ההיכלות. בספרות חז"ל מצוי רעיון שיש תחום אזוטרי, תחום סודי, תחום נסתר. ישנה משנה שכדאי לקרוא אותה, משנה במסכת חגיגה בתחילת הפרק השני, שאומרת את הדבר הבא. אין דורשים באריות בשלושה, דהיינו בפרשות העוסקות באריות, בדיני האריות בתורה, אסור לדרוש בפני למעלה משלושה אנשים, דרשות פומביות אסורות, ולא במעשה בראשית בשניים, דהיינו מעשה בראשית, הפרקים הראשונים, הפרק הראשון של התורה שעוסק בבריאה, אסור לדרוש אותו לקבוצה שהיא למעלה משני אנשים, ולא במרכבה ביחיד. דהיינו במרכבה, מעשה מרכבה כפי שיקרא מאוחר יותר. זה החזון של יחזקאל בפרק א', יש בספר יחזקאל חזון מאוד רב רושם, מרכבה, שבו הוא רואה את האל, יש לו גילוי של האל על מרכבתו השמימית, על חיות הקודש והאופנים. ובמרכבה אסור לדרוש אפילו ליחיד, אלא אם כן היחיד הזה היה חכם ומבין מדעתו. דהיינו, אלא אם כן החכם, היחיד הזה כבר היה חכם, ובאיזשהו מובן גם מבין את החומר הזה מדעתו, מחוכמתו שלו. דהיינו, יש פה תופעה מאוד מעניינת. יש תחום שחז"ל מצהירים עליו כתחום אזוטרי, תחום נסתר. אסור להעביר אותו אלא ליחידי סגולה, בעיקר מעשה מרכבה שעוסק במרכבה האלוהית ואולי בדמות האל עצמו, כי יחזקאל רואה את דמות האל יושב על מרכבתו כדמות אדם, וזו תחום סגור. תחום סגור לבני עלייה שעברו חניכה אל הסוד. וכמובן נשאלת השאלה האם יש זיקה בין מעשה המרכבה הזה שחכמים מעובדת היותו סוד לא מדברים עליו בצורה כל כך מפורשת, לבין ספרות ההיכלות. האם ספרות ההיכלות היא
מעשה המרכבה היא התחום האזוטרי השמור שהחכמים מדברים עליו. כדרכנו במשך השיעור יש לנו גם הזדמנות בנקודה הזאת לעצור ולדבר על עניין מושגי, וזה תחום הסוד. בעצם המשנה הזאת שעליה אנחנו מדברים היא ההופעה הראשונה המפורשת בספרות התלמוד, לספרות חז"ל לדורותיה, שיש אזור מסוים של המסורת שנמסר רק ליחידים. והאזור הזה הוא קשור במעשה בראשית, בבריאה, הוא קשור במעשה מרכבה, בחיזיון של הופעת האל ליחזקאל, והוא מציב בפנינו שאלות מושגיות, היסטוריות מאוד רחבות. ואני רוצה לדבר על שניים מהם, שיהיו להם שני הקשרים עם השלכות מאוד עמוקות בהיסטוריה של המחשבה היהודית. הראשון כבר אנחנו רואים מהמשנה עצמה. המשנה עצמה אומרת, את הסוד הזה, מעשה מרכבה, מגלים רק למי שיודע אותו מעצמו. יש פה כמעט איזו סתירה באקט החניכה. זה כמו אנשים שיש להם דרגת פרטיות מאוד חריפה, והם אומרים למישהו אחר, תשמע, אם אתה לא הבנת את המצוקות שלי בעצמך, אתה לא ראוי לזה שאני אספר לך אותם, כן? ויטקנשטיין, שגם היה מחבר פילוסופי אזוטרי במובן מסוים, כתב בצורה די אזוטרית, די קשה, כותב בהקדמה שלו לאחד החיבורים הגדולים, הוא אומר, את החיבור הזה אני כותב למי שכבר הבין את הדברים האלה. כן? אם כך אתה שואל, אם כך למה אתה כותב, אם כבר הבנתי, אבל לבעלי סוד יש איזו שמחה שהם מגלים מישהו שהוא שותף לסוד שלהם. אז יש פרדוקס אזוטרי מאוד עמוק שקשור לפעולת החניכה. אבל יש דבר אחר שהוא הרבה יותר עמוק ועם השפעה מאוד עמוקה בימי הביניים. ליהדות יש תחום, כפי שנקבע במשנה הזאת, שהוא נסתר, וכשמסתכלים על ההגות היהודית בימי הביניים, היא כולה מתנהלת דרך הסוד. הקבלה היא בעצם גילוי של המרכיב הנסתר של היהדות. הפילוסופיה, מורה הנבוכים שעוד נעסוק בו הרבה, הוא בעצם ספר אזוטרי, ספר שנכתב בראשי פרקים וברמזים, מלא סתירות כדי להסתיר את מובנו, עוסק בסתרי התורה במשמעות הפנימית שלהם. אבן עזרא, אחד מהפרשנים החשובים של היהדות, גם הוא מדבר על רובד הסוד. במובן מסוים, הרבה מההגות היהודית בימי הביניים נסמכת על האזכור הזה, טוענת שהיא בעצם חושפת את רובד הסוף, סוד הנסתר של המסורת. והרובד הזה מאפשר בעצם מרחב דינמי ומאוד גמיש בתוך המסורת. וכאן בא פרדוקס מאוד מעניין, מאוד עשיר, שיש לו השלכות עצומות על תולדות המחשבה היהודית. לכאורה, כמו שהמשנה הזאת אומרת, הסוד זה המרכיב הכי שמור של המסורת. צריך להיזהר בעברה שלו רק ליחיד שהבין מדעתו. בגלל שהוא הכי שמור, הוא גם הכי פרוץ. למה הכוונה? יבוא אבן עזרא. אגב, אחד מהפרשנים וההוגים החשובים ביותר של המסורת היהודית. ואומר, אתם יודעים מה? הסוד של התורה זה עניינים אסטרולוגיים, תפיסות אסטרולוגיות. יגידו לו, רגע, מי שמע על אסטרולוגיה בכלל בתורה? הוא יגיד, כן, זה היה סוד. זאת אומרת, הסוד, המרחב, בגלל שהוא שמור, הוא גם לא ניתן לשליטה. ודרך המדיום של הסוד, דרך המדיום של הסתר, חודרות ללב ליבה של היהדות, דוקטרינות חדשות, רדיקליות, מרחיקות לכת, שאפשר להגיד באיזשהו מובן, מפוררות את המובן הפנימי שלהם מבפנים. דהיינו, יש פה רעיון, מין פצצה שהוטלה בתוך המסורת, על רובד סוד, שנמסר ליחידים, שהוא עצמו, בגלל שהוא נמסר ליחידים, בגלל שהוא לא נשלט, הופך לרובד פתוח מאוד, פרוץ מאוד, שבאמצעותו ודרכו מוחדרות ללב ליבה של היהדות תפיסות מהפכניות, ולא רק זה שהן מהפכניות, בגלל שהן טוענות שהן רובד הסוד, הנסתר של התורה,
הן גם טוענות לזה שזה המובן הפנימי והפריבילגי העמוק של המסורת. ואנחנו עוד בהקשר הזה נעסוק לא מעט בשאלת הסוד. אני דיברתי על זה באופן מושגי, כי זאת הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים בתופעה הזאת, כפי שהיא מוזכרת במשנה, שיהיו לה הדים עמוקים מאוד בהמשך תולדות המחשבה היהודית. אני רוצה להעיר אם כך. מה אנחנו יודעים, מה בינתיים אמרנו על ספרות ההכלות? אנחנו לא יודעים מי כתב אותה, אנחנו לא יודעים מתי היא נכתבה, ואנחנו גם לא יודעים בצורה עמוקה מה זיקתה לספרות חז"ל. אבל חוץ מזה אנחנו יודעים עליה די הרבה, בגלל שממנה יש לנו לא מעט כתבים. מה הרעיונות הבסיסיים של הספרות הזאת כפי שהיא מופיעה בפנינו? יש לה שני מוקדים. אחד זה המוקד המיסטי, השני הוא המוקד המאגי. אני ארצה לדבר על שני המוקדים של הספרות הזאת, ואני אתחיל במוקד המיסטי של הספרות הזאת. הספרות הזאת, כשקוראים אותה, יש מהדורה אגב מאוד יפה, מאוד חשובה של הספרות הזאת שהוציא חוקר בשם שפר, פטר שפר, שבה יש העמדה סינופטית של כתבי היד השונים של הספרות זה בצד זה. וכשמעיינים בה, רואים שהיא מתארת העפלה, מסע של המיסטיקן, אל העולמות העליונים. המיסטיקן הזה עובר דרך היכלות, יש 7 היכלות. בכל מעבר כזה, המעברים הם הרי סכנה, הם מסוכנים מאוד. כל מעבר כזה הוא חוזה ונתקל בקבוצות גדולות של מלאכים, במקהלות. כשהמלאכים האלה עוסקים בעניין אחד בעיקרו, זה שירת השבח לאל. כן? יש שם, בסגנון הייחודי של הספרות הזאת, שירת פאר וסגל של האל. בשיאו של התהליך, וכאן זה מה שבמובן עמוק חשוב בספרות הזאת, בשיאו של התהליך, המיסטיקן ששורד את כל המעברים האלה, אם הוא הצליח לשרוד את כל כיתות המלאכים המסוכנות והמאיימות שדרכם הוא עובר, הוא ניצב מול האל ורואה וחוזה בכבוד האל עצמו. וכשבוחנים את מסע ההעפלה הזה, המיסטי לפעמים בספרות, יש לו ביטוי פרדוקסלי, יורדי המרכבה, כביכול ההעפלה המיסטית הזאת היא בעצם ירידה לתוך מעמקי ההתנסות התודעתית של האדם. בשיאה נמצא המבט אל האל. אנחנו רוצים להגיד משהו שכאן בעצם נמצא ליבה של הספרות הזאת. הרעיון המרכזי שמנחה אותה את ההעפלה המיסטית הזאת, היא בעצם חציית גבול שהמקרא לא מאפשר אותה בין האל הנשמע לאל הנראה. ואני, כדאי להתעכב על זה. במקרא אלוהים נשמע, אלוהים מדבר, אבל אסור לראות אותו. כי לא יראני האדם וחי. וכן, ובמתן תורה, בסיני, כל תמונה אינכם רואים, זולתי קול. את האל שומעים, לא רואים. אגב, לא רואים אותו לא בגלל שאין לו דמות. כך יגידו אולי הפילוסופים היהודים של ימי הביניים, זה לא ברור. לא רואים אותו לא בגלל שאין לו דמות, אלא בגלל שיש במעשה הראייה אקט אינטימי של חילול. כן? כשמשה מבקש מהאל לראות את פניו, ואלוהים אומר לו, כי לא יראני אדם וחי, מה שהוא רואה זה רק את אחורי האל. בגלל שיש אקט מחלל בראייה, אנחנו יודעים את זה מהאתיקה של המבט, אגב, גם בלי הקשרים דתיים מיסטיים, אנחנו יודעים איך שהחברה בנויה, החברה בנויה כך שככל שאתה יותר חשוב ונשגב, אתה רואים אותך פחות ואתה רואה יותר, כן? אדם שבעל תפקיד מאוד חשוב בהיררכיה,
סוקר אותך מכף רגל ועד ראש, ואתה מפחד אפילו ליצור קשר עין. יש אתיקה של המבט. בעלי המעמד פחות ופחות נראים, כן? כך בנויה גם הארכיטקטורה שלנו, כן? ככל שאתה יותר ממעמד גבוה, הגישה אליך יותר מסובכת, אתה צריך לעבור דרך אינטרקום ודרך שוער וכולי, במנעולים מאוד מסובכים. המרחב בינך, בין רשות הפרט שלך לרשות הציבור הולך ונעשה יותר ארוך ומסובך. ככה זה גם בתחום הדתי. את האל אי אפשר לראות, ומכאן גם ההקפדה העצומה של היהדות לדורותיה, גם לא לייצר ציור או דימוי פלסטי של האל שניתן להתבונן בו. ספרות ההיכלות באופן עמוק, בעצם אולי החידוש המרכזי שלה היא חציית גבול שבעצם המסורת עד לספרות הזאת לא אפשרה. אני רוצה להעיר פה גם בהקשר של העולם, דיברנו על קשרים אפשריים לספרות חז"ל. ידוע, זה טקסט חשוב מאוד למיסטיקה היהודית לדורותיה, שנמצא במסכת חגיגה על אותה משנה שבה עסקנו, שהיא מתארת את המעשה המפורסם, תנו רבנן, שנו החכמים, 4 נכנסו בפרדס. כן? הכניסה אל הפרדס. הפרדס זה המרחב, מושג מאוד מורכב כשלעצמו, התפרש כמרחב האלוהי, המרחב שניגשים אליו בהפלה המיסטית שעליה אנחנו מדברים. ואלו הם, בן עזאי ובן זומא, אחר זה אלישע בן אבויה, אחר שכפר ויצא מחוגי החכמים, ורבי עקיבא. והחכמים האלה שנכנסו לפרדס למסע הפלה מסוכן, גורלם היה מאוד מסובך. בן עזאי הציץ ומת. עליו הכתוב אמר, יקר בעיני אדוני המבטא לחסידיו. כן? כמו שאמרנו, הפעולה הזאת היא פעולה מסוכנת. בן עזאי הציץ ומת. בן זומא הציץ ונפגע. ועליו הכתוב אמר, דבש מצאת, אכול דייך פן תשבענו ויקטו. אחר, קיצץ בנטיות. בן זומא נפגע, גם נפגע בפעולה המסוכנת הזאת. אחר, אלישע בן אבויה, קיצץ בנטיות, ביטוי שאנחנו נשוב אליו בתולדות המיסטיקה היהודית. הוא כפר בעיקר. וכאן דבר מאוד חשוב בתולדות הסוד שיש לאמור עליו. הסוד הוא סוד כי יש גבול דק מאוד בין הראייה העמוקה ביותר של סתרי התורה וכפירה. הקשר בין סודות התורה ומינות יהיה תמיד קשר מאוד דק, והנה יש לנו פה ההפלה מיסטית, שבסופה הגיע המיסטיקן למסקנות שהפכו אותו לכופר. רבי עקיבא יצא בשלום. כן? רבי עקיבא הוא יחיד שנכנס בשלום ויצא בשלום. אגב, רש"י מאיר פה הערה מאוד מעניינת. למה רבי עקיבא יצא בשלום? כי הוא בעצם היחיד מכל החכמים שעליו נאמר שהוא לא הציץ. כן? כולם הציצו הציץ ומת, הציץ ונפגע, הציץ. כן? פעולת המבט היא פעולה מאוד מסוכנת, שמביאה לחכמים השונים, למרות שהם רק הציצו, זה מין תנועה מאוד זהירה, מביאה את החכמים לכדי אסון. ואם אנחנו שואלים, במוקד של ספרות ההיכלות, זה המבט אל האל, שבו המיסטיקן חוצה גבול שלכאורה המסורת העמידה לו מחסום מאוד עמוק. אנחנו נגיע עוד מעט לעסוק באופי של הראייה הזאת ובמשמעות שלה, אבל יש פה דבר מאוד מעניין על היחס בין המעפיל והמלאכים. כמו שאמרנו, יש 7 היכלות, ויש קבוצות של מלאכים. המלאכים הם בעצם בירוקרטים. מה התפקיד של בירוקרטיה? זה לחסום גישה אל הממשל. כן? הם מתנהגים ככה.
שומעים קבוצות גדולות של מלאכים, שהם עצמם כל הזמן מנסים לחסום את המיסטיקן באקט ההפלה שלו. אגב, אחד הדברים המעניינים בסיפור הזה, שלמרות שהמיסטיקן הוא בן אנוש, שאמור בסופו של המסע לראות את האל, המלאכים עצמם, שהם אפילו אלה הסמוכים לאל, לא רואים את האל. כן? יש בפסוק, ביחזקאל, את הפסוק בשניים יחסי פניו, כן? הכנפיים, המלאכים האלה שמשוררים את שבח האל וסובבים אותו, הם מכסים את פניהם כדי לא לראות את האל. וחלק ממה שהמדרשים האלה מתארים, זה את המאבק בין המיסטיקן והבירוקרטיה שסביב האל. אני רוצה לצטט כמה טקסטים שעוסקים בעניין הזה, שמופיעניים לספרות ההיכלות. אני קורא אחד מהטקסטים בספרות ההיכלות שמופיעים במהדורה הזאת שדיברנו עליה של שפר. והיא מתארת את האופן שבו המלאכים שומרים מאוד בקפדנות, מונים את הגישה. מפני ששומרי פתח היכל השישי היו משחיתים ביורדי המרכבה. כן? אנחנו מדברים על הפתח השישי, זה כבר די קרוב, משחיתים ביורדי המרכבה. והיו מצווים עליהם ומכים אותם ושורפים אותם. ומעמידים אחרים במקומם. זאת אומרת, את המלאכים האלה שהיו משחיתים ביורדי המרכבה, פוגעים על זה, אותם עצמם היו מנסים לייסר, ומחליפים אותם. ואף אחרים העומדים תחתיהם, כך היא מידתם. אינם מתיירים ומעלים ללב לומר למה אנו נשרפים, וכי מה הנאה יש לנו שאנחנו משחיתים ביורדי המרכבה. כן? הבירוקרטיה הזאת מתעקשת לחסום את המגע. ומי שומר אגב על המיסטיקן מהבירוקרטיה? זה אלוהים בעצמו. יש לנו טקסט מפרקי דרבי אליעזר, שיש בו, מדרש מאוחר, שיש בו הרבה השפעות של ספרות ההיכלות, שאומר את הדבר הבא. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, הרי אנו משרתים לפניך ביום ובלילה, ואין אנחנו יכולים לראות את כבודך. וזה ילוד אישה רוצה לראות את כבודך. כן? משה, פה אנחנו מדברים על משה שעולה, והוא רוצה, המלאכים יש קנאת המלאכים במיסטיקן שעולה. ועמדו בזעף ובהלה לעמיתו, והגיע נפשו עד מוות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נגלה עליו בענן, שנאמר, וירד אדוני בענן, וסח עליו הקדוש ברוך הוא בכף ידו, שלא ימות, שנאמר, ויהב בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי. יש פה איזה דימוי מאוד חזק של האל שמגן על המיסטיקן מפני הבירוקרטיה המלאכית המאיימת. ובהגנת האל הזאת אנחנו באים לעומק הרעיון הזה של המיסטיקה של ספרות ההיכלות. כי המיסטיקן חפץ לראות, הוא חפץ להגיע לידי שקיפות. שקיפות מוחלטת של סודות האלוהות בראייה ישירה. ואנחנו רואים שהאל מגן עליו ומעוניין להיראות. פה איזה רעיון מאוד רדיקלי בספרות הזאת, והיא אומרת, אני אקרא קטעים שמתארים את דחף האל להיראות. נגיד ככה, אלוהי המקרא שאינו נראה, יש לו חסך ראייה. הוא כמע להיראות. כן? להיראות זה להיות נוכח, לאשר את קיומו. והוא אומר את הדבר הבא. באחד הטקסטים פה גם שומעים את המצלול הייחודי של העברית, המאוד מעניינת ומרתקת של הספרות הזאת. שהיא אומרת, מחמד ומצפה תוטרוסאי, השם אלוהי ישראל, פה יש להם גם שמות וכינויים חדשים להם, במידה שמצפה לגאולה ולעת ישועה ששמורה לישראל,
האל הזה מצפה. מתי יורד היורד למרכבה? מתי יראה בגאוות מרעום? מתי יראה קץ הישועה? מתי ישמע קץ הפלאות? מתי יראה מה שלא ראתה עין? מתי יעלה ויגיד לזרע אברהם אוהבי? אלוהים חפץ להיראות. ואז יש פנייה מאוד מעניינת. ברוכים לשמיים ולארץ יורדי מרכבה, אם תאמרו ותגידו לבניי מה שאני עושה בתפילת שחרית, בתפילת מנחה וערבית, ובכל יום ויום ובכל שעה ושעה שישראל אומרים לפניי קדוש. למדו אותם ואמרו להם, שאו עיניכם לרקיע כנגד בית תפילתכם, בשעה שאתם אומרים לפניי קדוש. למדו אותם. אין לי הנאה בכל עולמי שבראתי, אלא באותה שעה, שעיניכם נשואות לעיניי, ועיניי מביטות עיניכם, באותה שעה שאתם אומרים לפניי קדוש. האל חפץ בראייה, חפץ להיראות, כמה לראיית האדם. פה אגב, מעניין הכניסה, ואני רוצה להעיר, אחד המקומות שספרות ההיכלות השאירה את רישומה, בגלל שירת השגב של המלאכים, זה בסידור, יש לנו טקסטים שאפשר לזהות שהם באו מתוך הספרות הזאת. אגב, אחד הטקסטים החשובים קשורים לקטע בברכות קריאת שמע, בברכה הראשונה של קריאת שמע, ברכת יוצר אור, יוצר אור ובורא חושך, שבה מתואר את הבריאה והשגב הגדול, איך שהמלאכים כולם באימה וביראה, משבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים, ויש שם קטע מתוך הספרות הזאת שחודר לעולם של התפילה והפיוט. וברגע הזה של הקדושה, של ההקדשה, של השגב, אומר האל ליורד המרכבה, למיסטיקן, תגיד להם למטה שם, לישראל, שישאו עיניהם למעלה וייצרו איתי קשר עין, כי אז אני מסתכל בעיניהם. קטע אחר, אגב, שמתאר גם, שוב, בצורה נורא מעניינת, את כניעת האל להיראות, מצוי במדרש משלי, שהוא מדרש מאוחר שיש בו זרמים והשפעות מספרות ההיכלות, שמתארת את יום הדין, מה אומרים לאדם ביום הדין אחרי מותו. בא מי שיש בידו תלמוד, בא אדם שלמד תלמוד. ובבית דין של מעלה מתחילים לחקור אותו על חייו. אומר לו, הואיל ונתעסקת בתלמוד, אתה תלמיד חכם. צפית במרכבה? צפית בגאווה? האם גם עסקת במרכיב הנסתר של התורה, בצפיית בראיית המרכבה? שאין הנאה בעולמי, הקדוש ברוך הוא אומר, אין הנאה בעולמי, אלא בשעה שתלמידי חכמים יושבים ועוסקים בתורה, ומציצים, ומביטים, ורואים, והוגים המון התלמוד הזה. ההנאה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא, זה כשהם תלמידי חכמים שעוסקים בתורה, עוברים לאיזה חוויה ויזואלית. כיסא כבוד איך הוא עומד, שהם ידעו איך כיסא הכבוד. חשמל איך שעומד, גדולה מכולם. מציפורני ועד קודקודי איך אני עומד. כמה שיעור פיסת ידי, כמה שיעור אצבעות רגליי. זהו גדולתי, זה הדר יופי, שבניי מכירים את כבודי במידה הזו. דהיינו, פה כבר המבט הוא לא פגיעה בכבוד, אלא הוא אישור של הכבוד. פה אגב מדברים ביטויים מאוד ישירים של המימדים הגופניים של האל. האל פה ספר שיעור קומה אגב, גם חלק מהספרות הזאת מתאר את המימדים הקוסמיים של הגוף האלוהי, כמובן דברים מאוד חריפים, רדיקליים של דימוי פלסטי של האל. אז כך שהחוויית הראייה הזאת, זה לב של הספרות המיסטית של ספרות ההיכלות, זכתה אגב, דיברנו על ההשפעה שלה בעולם של התפילה, דיברנו על, היא זכתה להיכנס בעיקר באשכנז בימי הביניים, התקבלה בצורה מאוד מורכבת כי הדימויים הישירים האלה של המבט, יש בהם מרכיב מזעזע,
יש כאלה פרשנים שפרשו אותה כצורה אלגורית, יש כאלה פרשנים שפרשו אותה באופן שמתייחס לבריאה, כך בעולם האשכנזי, בחלק ממנו שמה שהם רואים זה לא את דמות האל, אלא יצור ביניים שנקרא כבוד. אבל בכל אופן, כשמסתכלים בספרות הזאת עצמה, בשיאה של החוויה המיסטית זה המעבר משמיעת האל לראייתו. האל הזה, אגב, האל של ההיכלות הוא אל קוסמי, נשגב, אדיר ממדים. אין בו מרכיב של אינטימיות אישית, של פנייה. הוא מלך מלכי המלכים שמסובב בבירוקרטיה אדירה של היכלות שחוסמים גישה אליו, שהמיסטיקן מעפיל אליו, מעפיל בהעפלה מסוכנת שבסופה השיא של ההתנסות הדתית. כמובן, שאלה נוספת שאגב קשורה בספרות הסוד לדורותיה, היא קשורה באופן שבו הטקסט הזה חושף ומגלה את הסוד. ואני רוצה להעיר פה גם בהקשר המושגי של הסוד שתי הערות. כשמסתכלים בספרות הזאת ולומדים אותה היטב, אומרים, הרי לכאורה היא עוסקת במעשה מרכבה שמגלים אותו רק ליחיד. והיא מתארת בצורה די בוטה וישירה איך זה נראה, איך עושים את המהלך הזה, איך עושים את המסע הזה. וכשהיא מצדיקה את הגילויים האלה, היא מצדיקה אותם בשני הקשרים שיהיו הקשרים מסורתיים של גילוי הסוד במסורת היהודית. הדבר ראשון זה תחושה של משבר. אגב, במקרים לא מבוטלים, בעלי הסוד מגלים את הסוד כשהם מרגישים שאין כבר מי שיפיץ אותו. זה אחד הפרדוקסים במסורת האזוטרית, זה שהיות ויש מגבלות כל כך חמורות להפצת הסוד ולגילויו, יש חשש שהוא ייעלם. ואז בעל הסוד, שהוא מרגיש שהוא בעל הסוד האחרון, מכריח את עצמו, כופה את עצמו לחשוף את הסודות, כי עם הסתלקותו מהעולם יסתלק הרובד הפנימי של היהדות. כך למשל אפילו הרמב"ם בהקשרים אחרים לגמרי במורה הנבוכים, כשעוסק בהקדמה שלו לפירוש שלו למעשה מרכבה של יחזקאל, והוא אומר, איך אני כותב דברים כאלה? הוא אומר, בגלל שהסוד הזה נשמר כל כך טוב, אני האחרון שיודע אותו, ואם מותי ייעלם פשרה הפנימי של היהדות, ולכן אני מגלה לכם וחושף לכם, אמנם ברמז עדיין, אבל כותב, מעלה על הכתב ראשי פרקים של הסוד הזה. וגם בספרות הזאת, אגב, מתואר בצורה מאוד חריפה וחיה תחושת השבר. יש הקשר אחר שבו הסוד הזה עולה, גילוי של הסוד, והוא קשור ברגע משיחי. בהרבה הקשרים, בהדפסות של טקסטים קבליים בזמן יותר מאוחר, בגילוי והפצה של הסוד, הצידוק של החשיפה קשור בעובדה שאנחנו נמצאים בעידן משיחי, והעידן המשיחי הוא בעצם עידן של הסרת המסווה. מה זה, אני רוצה להגיד אפילו במובן המילולי, אפוקליפסה, הביטוי הזה של אפוקליפסה היא בעצם בפירוש המילולי היווני של הסרת המסווה, גילוי, חשיפה. ויש קשר בין גאולה לשקיפות. המצב המיסטי זה החתירה לאותו רגע של שקיפות מוחלטת, שהוא תוצר של הסרת המסווה האלוהי. הוא קשור בזמנים משיחיים שהם פורצי גבולות הסוד, שייתכן שיש כאן גם במסורת הזאת מרכיבים כאלה. אז דיברנו על המרכיב הראשון של הספרות הזאת, של ספרות ההיכלות, שהוא קשור לאתיקה של המבט, המרכיב המיסטי. כמו שאמרתי, יש לספרות הזאת מרכיב שני, שהוא המרכיב המאגי.